אנחנו הגענו לכאן מתוך תחושה של בושה גדולה. אני חושב שזה בושה למדינת ישראל, שמרכיבי ביטחון שלנו, שנועדו להציל תושבים שלנו, מוכתבים על ידי פקידות בכוח להפוך לכספים קואליציונים. אף אחד לא עושה לנו טובה. אדם, סליחה, אדם של התושבים שלי הוא לא פחות אדום מאדם של תושבי מטולה וזרעית. זה שערוריה שאין כדוגמתה, שאנחנו נמצאים למשיסה, ופוליטיקאים שותים לנו את הדם כפשוטו, אחרי שתושבים שלי הלכו והקריבו את החיים שלהם, כמו כל עם ישראל, תושבים שלי הלכו בהתנדבות, עם אקדחים, בשמחת תורה, מוטי שמיר, לקחו רובים ממחבלים מתים ומחיילים מתים, והגנו על האנשים בבארי וברעים ובנרעם, ונהרגו שם, ונפצעו שם, והחמאס והפתח לא מסתירים, אומרים בפירוש שרוצים לשחוט את התושבים שלי, כמו שהם שחטו בעוטף עזה, ומשם לצאת לכפר סבא ולשחוט אותם שם, ומדינת ישראל הגדירה מרכיבי ביטחון, ועכשיו הופכים את זה לאירוע קואליציוני, כאילו לא שאנחנו איזה שודדי ים. אוקיי. אני רוצה להגיד שני דברים. כן, אבל בקצרה. אחד, אף אחד לא עושה לנו טובה, אדם שלנו אדום לא פחות מאדם של אף אחד מהשמחות. לרגע לא היה ספק. ואנחנו צריכים לקבל את מרכיבי הביטחון בדין ולא בחסד. ותפסיקו כבר עם ההסתה והשנאה הזו. חשבנו שלפחות בזמן מלחמה נהיה ביחד. שום שנאה, יש פה בזיזה אם לא שמת לב. לא להפריע לי. לא להפריע לי. שתיים, מישהו בזה, לא מסתכל. יושבת פה חבורה של אנשים מנותקת, אני אגיד לכם למה, בכל הכבוד. כי בהצעה הזו כרגע, שאתם מבקשים מכם להצביע עליה, הוא חושב שזה בסדר, פוליטיקה, ימין שמאל, לא ראיתי שום דבר. ממתי אלו מעניין לך פוליטיקה? רגע, אני מבקש... אתה כל היום עוסק בפוליטיקה. אני חושב אבל שרוב היושבים כאן, בכל הכבוד, הראוי, לא מכירים את ההקשר של יוש בהצעה הזו, ואני אגיד, כרגע בתקציב המדינה אין בכלל, וזה מה שהתכוונתי מקודם במילתי, וטוב שחידדתי, חבר הכנסת לא מודעים, אין כרגע את רוב התקציב של הביטחון של יוש. משרד הביטחון. קח אותו ממורשת ומסטרוק, היא מקבלת כסף מיותר. אני אומר לחבר הכנסת, כל מי שהוא הגון, ולא קשור לימין ושמאל, אם כמו שלא היה עולה על הדעת, שמצביעים על תקציב בזמן מלחמה, בלי מרכיבי הביטחון קטגורית של אזור הצפון, איזה משרד זה? לא יעלה על הדעת, לא מעניין אותי. מה לא מעניין אותך? לא לענות. איזה משרד מתקצב את מרכיבי הביטחון בצפון? מותר לשאול שאלות? אסור לשאול שאלות. לא, רק את הדמה בוועדה להצגות פוליטיות. איזה משרד מתקצב את מרכיבי הביטחון בצפון? סטרוק או משרד הביטחון? יוראי, למה עשית מזה כסף פוליטי? אתם רוצים את זה דרך המועצה שלכם ולא דרך צה"ל. משקרים לוועדה. יוראי, תודה רבה. ולא קואליציונים, על השולחן, כי מגיע דרך משרד הביטחון ולא המשרד של המפלגה שלכם. די,